שלום לכם, הרעיון היומי במסגרת שיתוף הפעולה בין הנדשה המקומית לאתר חיפור, היום מה קורה בפוליטיקה המקומית, האם יהיה תקציב לחיפה לשנת 2022, שלום לאבי יוהאן, יוש... יושב... יושב ראש סיעת הירוקים במועצת עיריית חיפה. אתה קצת מבלבל אותנו, פעם אחת אתה חובר למועצת השינוי, אחר כך אתה עוזב את מועצת השינוי, פעם אחת אתה מתמנה לסגן ראש עיר, אחר כך אתה מתפטר מסגנות ראש העיר, אז מה אנחנו צריכים לדעת? דבר ראשון, שאלה מפתיעה, מפני שאנחנו, סיעת הירוקים בראשותי, לא זיגזגה מתחילת הקדנציה. אנחנו היינו אופוזיציה לקליש, נשארנו אופוזיציה לקליש, לא יצאנו ולא נכנסנו, לעומת אחרים שיצאו, נכנסו, יצאו ונכנסו וקיבלו ו... Uh, אז, אז מה ב קרה ב במועצת השינוי? היה uh, כאילו תחושה שיש רוב uh, במועצה נגד קליש, והנה mm -hmm. העסק מתפרר. אנחנו uh, קיבלנו עוד uh, חמישה חברים מהקואליציה לתוך uh, אופוזיציה, שהיא פעלה כבר uh, קרוב לשלוש שנים okay. בצורה עצמאית. Uh, אותם חברים uh, שבאו אלינו, uh, סיכמנו איתם על דרכי פעולה. Uh, קוראים לזה מועצת השינוי, אני קורא לזה אופוזיציה. לא יודע אם עד כדי כך אפשר לקרוא לזה יותר מזה. סיכמנו שם על דרכי פעולה ועשינו מספר מהלכים כאשר המטרה היא לבצע מהלכים לטובת העיר. ואתה מדגיש לטובת העיר ולא נגד קליש. נכון. המטרה היא לא קליש, המטרה היא טובת העיר. העיר נמצאת במציאות קשה וצריך ליישם מהלכים לטובתה הן בתאגידים, הן בוועדות והן בפעילות השותפת. ואנחנו רואים את מצב העיר. המצב לא טוב. Uh, כאשר אני, uh, ואנחנו סיעה uh, מאוד משפיעה בעיר, כאשר ראינו שלא טובת העיר לנגד עיני שאר החברים באותה אופוזיציה, וצריך לזכור, חלקם זה אנשים שישבו בקואליציה של קאליש קרוב לשלוש שנים, okay. עם כל המטען שהם מביאים איתם וכל ההצבעות הבעייתיות שהם הביאו איתם. כאשר אנחנו ראינו שלא טובת העיר כנגד עיניהם, קיבלנו מה... החלטה אז מה עומד לעזור לנגד ולהיות אופוזיציה עצמאית שפועלת לטובת העיר. אז מה עומד לנגד עיניהם? אני חושב שיש שם הרבה מטענים אישיים פנימיים כנגד ראש העיר קליש. מה שאתה אומר זה בעצם... זה בוער ש... בפנים אצלם. ו... ו... בפוליטיקה אתה לא צריך לפעול ברמה של מטענים אישיים, okay. אלא אתה צריך לפעול כאיש, נציג, שיר, נציג ציבור שפועל לטובת אותו אזרח שהרחוב שלו מלוכלך, פח הזבל הפוך, החזירים מסתובבים ועוד כהנה וכהנה. וכאשר זה לא קורה, אז אנחנו את ההחלטה שלנו קיבלנו. מה שאתה אומר זה שאותם חברים במועצת השינוי, כפי שהיא כונתה, אם אני אצטט את ראש העיר, מה שעניין אותם היה קליש, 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 נכון? ממש, דבר ראשון, ממש כך. אז הנה, אתה מסכים עם קליש לפחות על משהו. לא שאני מסכים עם קליש, אני רואה את הדברים מקרוב. המטרה שלי היא לא קליש, המטרה שלי זה העיר. קליש, אינה מתאימה לנהל את העיר. אוקיי. Okay, אבל אני עכשיו... אמרתי את זה כבר שלוש שנים, אני אומר את זה. ואני לא שיניתי את דעתי. אני לא אומר מחר, וכדאי שזה יובהר לכולם. אני מסתכל על המצלמה, אמיר. קליש אינה מתאימה לנהל את העיר. היא צריכה לסיים את תפקידה כמה שיותר מהר, ואני אפעל כדי שזה יקרה. אין לי שום כוונה לחבור אליה. לא הייתה לי שום כוונה לחבור אליה. אנחנו אופוזיציה, אנחנו לא מזגזגים כמו בדיוק, אחרים. הקדמת אותי בדיוק בשאלה או שתיים, אז בואו נשאל את השאלה הקודמת ואז שם. נחזור לזה. אבל השבוע אתם נפגשתם עם קליש, אתה וחבריך אה, בסיעת העירוקים, אפילו פרסמתם את זה, לא רק עם קליש, גם <אח> עם אה, נחשון צור, שאתה אומר שהוא מנהל את העיר בפועל. אז מה זה אומר? אה, ראש העיר קליש, אה, כחלק מהתהליך שהיא חושבת לעשות לנכון, אה, לאשר את התקציב, הזמינה את כל סיעות. העיר, את כל סיעות האופוזיציה בעיר, כדי לדון, ואולי גם הקואליציה, כדי לדון בנושא התקציב. היא הזמינה גם אותנו, והיא נתנה לנו חצי שעה, אנחנו בהתחלה לא הבנו למה רק חצי שעה, כדי לדון בנושא התקציב. בפועל, הגענו לפגישה, ובמשך חצי שעה היא ירתה צרורות, כמו תת-מקלע אה, M16 כן. מהיר. צרורות וירטואליים. צרורות וירטואליים. כן. כמה, כמה אנחנו מסכנים את עצמנו על ידי כך שנפוטר על ידי שרת הפנים, ואם לא נאשר את התקציב. אנחנו באנו לדון על היבטים okay. שונים שקשורים לתקציב וקיבלנו הרצאה שלמה. איך שרת הפנים תפטר אותנו, איך, וגם שרת הפנים וגם תש... וגם אותה. איך שרת הפנים כנראה תשאיר אותה ותפטר רק אותנו, ועוד כהנה וכהנה מכל טוב, זה היה באמת כן. ישיבה די, די ביזארית. אני כן אוכל לומר שבעקבות, מכיוון שאנחנו, למרות כל התהליך, אמרנו לה, אנחנו באנו לדון על התקציב, אז אנחנו, מכיוון שהזמן, אה, איך אומרים, לא, לא נשאר באמת זמן לדון על התקציב, אה, סיכמנו שאנחנו אה, נקיים ישיבה נוספת בנושא כן. הזה, ונראה אם היא תקוים. טוב, קצת מוזר, כי כשהיית סגן ראש עירי לא דיברה איתך. אה, זה נכון, כשהייתי סגן ראש עירי לא דיברה איתי, אבל אה, אנחנו מדברים עם כל אחד שרוצה לדבר איתנו. אנחנו מדברים עם שרי ממשלה, אנחנו מדברים עם... אה, חברי כנסת, אנחנו מדברים עם ראשי ערים בערים גובלות, אנחנו מדברים עם כולם. מי שרוצה לדבר איתנו, אנחנו מדברים איתו, לא אומרים לא. כן, אבל כן. מה, אנחנו רוצים להיות ענייניים כאשר טובת העיר עומדת לנגד עיר. עכשיו מתי גילית שחבריך למועצת השינוי, מה שמעניין אותם זה לא טובתה של העיר, אלא אנטי קליש? תראה, כאשר אנחנו דנו על מרכז, אנחנו נמצאים פה בבת, בבת גלים. כאשר דנו על מרכז הספורט הימי בבת גלים, שאנחנו, שקליש אה, הובילה אותו יחד עם סגנה נחשון צוק ועם אה, חברת סיעתי הילה אה, לאופר, אה, וראינו שהקבוצה הזאת של האופוזיציה מתעקשת לא לאשר את פיתוח המרכז הזה, שכל כך אה, מחכים לו הגולשים, אנשי הסאפ. אנשי הים למיניהם. מה זה קשור לקאליש? ו... לשיטתם? לשיטתם, זה פרויקט שקאליש הובילה, ומנקודת מבטנו אין כבר אין מתוך זה הפרויקט הזה לא טוב. אנחנו חשבנו שהפרויקט הזה נכון, אסור לעכב אותו בשנתיים-שלוש, וזאת תהיה משמעות התהליך שהם רוצים לבצע. וכאשר אנחנו ראינו את זה, וראינו אה, חילוקי דעות בנושא כסף לסייעות. מלסייעות, לקהילות הילדים שצריכים סייעות, הילדים ש... אותם ילדים חלשים שצריכים סייעות, mm -hmm. וגם את זה הם לא רוצים לאשר. כאשר ראינו את uh, מרכז הספורט בנאות פרס, But שגם uh... אותו הם לא רוצים לאשר, והקש ששבר את oh. גב הגמל. כי okay, רציתי להגיד לך, שכחת נושא אחד? הקש ששבר את גב הגמל. זה הנושא של הכרמלית. זו הצעה לסדר שנייה שהבאתי אה, למועצת העיר. היא הוגשה במאי, עוד לפני שהייתה איזושהי אופוזיציה, לכאורה אופוזיציית שינוי. אה, היא עלתה בהתאם למחסנית של ההצעות אה, לדיון בחודש דצמבר. אה, וכאשר אני ראיתי שמסיבות שפשוט מאוד, סיבות אה, לא אה, אמיתיות, סיבות של אה, מה שנקרא היבטים פוליטיים גרידא, ולא סיבות שלטובת תושבי חיפה, כאשר יושבת שרת תחבורה, שהאג'נדה המרכזית שלה, תחבורה זה בשבת. זה תחבורה ציבורית בשבת. היא, היא, היא חיה על זה ונושמת על זה. <אז> ואנחנו היום, מועצת העיר אומרת לה, אנחנו בחיפה לא רוצים תחבורה ציבורית בשבת, וזה בגלל כל מיני חיבורים. כן. פנימיים של אותם גורמים שאני אמור לשתף איתם פעולה. אתה לא חושב על זה. באותו רגע זה נגמר. אתה לא חושב שזה כמו הממשלה שמורכבת היום מזרמים שונים, אולי גם משונים, חיבורים משונים, וכל אחד מוותר קצת ומתפשר קצת, כי יש את העיקר, זה לנהל את הממשלה ולהילחם בקורונה ולהעביר תקציב בזמנו וכולי. אז לא יכולת לחכות עם ההצעה הזאת עוד קצת. לגבש הסכמות עם החברים שלך או לא לגבש הסכמות, אבל לפעול למען המטרה המרכזית שלכם? אם זו הייתה רק ההצעה הזאת, אז זה אולי זה נכון. אבל כאשר אני ראיתי שלל של הצעות, ואני חלקם אני אפילו עוד לא פתחתי בפניך, כאשר ראיתי הצעה אחרי הצעה אחרי הצעה אחרי הצעה, שהיא הצעות שהן יכולות לקבל את אישור המועצה ולא מאושרות, אז הבנתי שאין לי, אין לי, אין לי מה להיות שם. זה, זה, לא, זה לא עניין של אם זה היה רק הכרמלית, אז יכול להיות שאוקיי, הייתי בולע, אבל כן. זה פשוט מאוד סט של הצעות, והבנתי כבר את ה-DNA אוקיי. של מה שקורה שם. עכשיו לקראת סיום, למה התפטרת מהסגנות? הבנו מה קרה עם חברי המועצה, אבל למה ויתרת על תפקיד סגן ראשי? תראה, ברגע שאני ראיתי שהסגן אה, הוא סגן אה, ללא סמכויות. המטרה של הסגן, שאני מוניתי כסגן, זה כדי שאני אקח, כחלק מההיערכות הכוללת, את תפקיד יושב ראש ועדת המשנה לתכנון ובנייה. וכדי להיות יושב ראש הוועדה, אתה אמור להיות סגן ראש עיר. זאת הדרך, אני לא, לא נולדתי סגן ראש עיר. אני לא הולך לישון ואני אה, אה, שר, אה, אבי יואן, סגן ראש עיר, זה לא המטרה שלי. המטרה שלי, כמו של סיעת הירוקים, לדאוג לעיר, לדאוג לבעיות הזיהום, לדאוג לפינוי בתי זיקוק, וכל האג'נדה של איכות סביבה ואיכות חיי התושבים. כאשר ראיתי שהדבר לא אה, מתממש, וגם אי אפשר לממש אותו, אז באותו רגע ויתרתי על הסגן, אה, אני נותן את האפשרות לא, לאותה אופוזיציה. למנות לה סגן אחר, אני יודע שהרבה רוצים להיות שם סגנים. קחו את הסגן שלי בכבוד, תרגישו איתו חופשי, אני אפעל לטובת תושבי העיר כחבר מועצה. עד שהתרגלתי לקרוא לך סגן ראש העיר. זה עוד יקרה, אולי תקרא לי ראש העיר. אז זהו, אני רוצה אבל פה שתסתכל באמת למצלמה ותגיד לתושבים, אני לא הולך לחבור לעינת קליש ואני אעשה הכל כדי להפיל אותה. אני חשבתי שאמרתי את זה, אבל אני בשבילך, אמיר, אני אומר את זה שוב. אין לי באמת, אין לי שום כוונה, ורק לטובת העיר אני מדבר, אין לי שום כוונה לחבור לעינת קליש. עינת, היא לא מתאימה לתפקיד ראש עיריית חיפה. היא לא מתאימה, אין לה את הכישורים, אין לה את היכולות, אין לה את ההיבטים הניהולים ואין לה את ההיבטים הרגשיים והאנושיים להיות ראש עיר. היא צריכה לסיים את תפקידה, וככל שזה יהיה מוקדם יותר, כך טוב יותר. ולכן הדברים הם ברורים. Okay. אני שומע, ב, איך אומרים, כל מיני יועצי אחיתופל שיוצאים לפייסבוק, יוצאים לרשתות, יוצאים לעדשה מקומית, ומתארים איזשהו תסריט, ה-V1 מתחבר לקאליש, זה בולשיט. אז הנה, הקלטנו. זה בולשיט, זה שטויות. אוקיי, okay. ולסיום, יהיה לנו תקציב ל-2022 או לא? אנחנו מקיימים דיונים בנושא התקציב, אנחנו כנראה נשב שוב עם ראש העיר בנושא התקציב. כרגע התקציב הוא תקציב כושל. זה לא שאנחנו לא רוצים לאשר תקציב, אבל התקציב הוא כושל, הוא מכיל הרבה מאוד רכיבים רעים לעיר. אין ואין הת... גם פיתוח. אין... ש... אנחנו עוד לא מדברים בכלל על פיתוח, <אח> אנחנו מדברים על התקציב השוטף, אבל גם בתקציב הזה צריכים להיות רכיבים. למשל, אין אפילו... פריט אחד, פעילות אחת שמדברת על איכות הסביבה ועל פינוי המפעלים המזהמים וההתארגנות של העיר כדי לייצר את הפינוי. וזו האג'נדה שאנחנו מדברים עליה, אין כלום בתחום הזה. לנו okay. עוד הרבה מאוד דוגמאות נוספות. לא נאשר תקציב עד שהתקציב הזה יהיה תקציב ראוי ומתאים לעיר. מה קורה אם התקציב לא מאושר עד מרץ? אם התקציב לא מאושר עד מרץ, לרוב מקבלים ארכה נוספת של שלושה חודשים. Uh, עד יוני, וביוני נכנסת, uh, נכנסת שרת הפנים לתמונה, והיא תקבל את ההחלטות שלה. אז יש עוד שנה ומשהו, ובחירות וכו'. אבי יואן, תודה רבה לך. לשעבר סגן ראש עיריית חיפה. תודה רבה, תודה. להתראות. אנחנו סיימנו, נהיה פה גם מחר ברעיון היומי, במסגרת שיתוף הפעולה בין עדשה מקומית לאתר חיפו, להתראות.